תקשיבו טוב אחים שלי יקרים. לבלק בפרשת השבוע שלנו הייתה מטרה אחת. עם ישראל מתקרבים לגזרה של מואב. תקשיבו טוב אחים שלי יקרים. עם ישראל מתקרב לגזרה של מואב, בלק עולה את הסיטואציה, מתחיל להיכנס לסטרס. מה זה? עם ישראל מתקרב לגזרה שלי? מה עשה? קרא לבלעם. אומר לו דבר, היו לי, מה צריך? תקשיב, עם ישראל מתקרבים לגזרה, לא מתאים. לך כלל את עם ישראל. אחים שלי, לבלעם הייתה מטרה אחת, וזה לקלל את עם ישראל. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. הולך בלעם, בא לקלל את עם ישראל, בא להוציא קללות, יוצא ברכות. הבן אדם בא לקלל את עם ישראל, אחי, יוצא לו ברכות מהפה. שומע ברמז כלות סיטואציה, אחי. כולך נוסע, היינו כקרבון כידון ארוך. פתאום בא מישהו מסורון, דפק לך חתיכה בכביש. כולך פותח את הקסדה של האלס, הוא מת לפתוח עליו 100 דורות קדימה. שומע יא בן, תורה ומצוות. שתזכה לאורך ימים טובים, אמן. אומר, שומע, אתה לא יודע במזדה 3 חלונות שחורים, גג פתוח אווירה. מפה לשם בא מישהו עם טימקס 560 טאצ'מקס, דפק לך חתיכה בכביש. פתחת את החלון, רצית לפתוח עליו. יא בן, תורה ומצוות. שתזכה לאורך ימים... וואלה, שומע, אתה סוגר את החלון, לוקח ציפרלקס להרגיע את האווירה. מה זה, אח שלי? בן אדם בא להוציא קללות, יוצא לו ברכות מהפה. אתה קולט את ההזיה? אתה קולט איזה השגחה יש על עם ישראל, אחי? תקשיבו טוב, הוא אומר את התורה הקדושה. 3 פעמים בלעם מנסה לקבל ולא מצליח. עד שבלעם מבין דבר אחד. זה שאי אפשר לפגוע בעם ישראל מבחוץ. מה שצריך לעשות זה לפגוע בהם בפנים. תקשיבו טוב. אומר בלעם לבלק בוא רגע. אתה רוצה לגמור את עם ישראל? לך תכשיל אותם מבנות מואב. ואז מה יקרה? עם ישראל יעברו על איסורים חמורים מאוד, ואז מה? הקדוש ברוך הוא יעניש אותם. אמת או לא? כי תדע לך אחי, אם יש דבר אחד שהקדוש ברוך הוא הכי שונא זה זימה. תקשיבו טוב. ובאמת ככה היה. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דף י"ח עמוד א', שכל השופטים מכל שבט הרגו בסך הכללי 157,200 חוטאים. ולא רק זה, אומרת התורה הקדושה שפרצה מגפה בעם ישראל והרגה מאות אנשים. אתה יודע למה? כי הם חטאו. תקשיבו טוב. אח שלי בלעם מבין דבר אחד, שמי שיכול לרסק אותך, מי שיכול לזרוק אותך לשאול תחתית, זה העץ הרע.